والآن قلنا لا لترامب ولغير ترامب، لا لن نقبل مشروعه. وقلنا له صفقة العصر هي صفعة العصر، لكن سنردها. وما يطلع لي بتويتر كمان وتغريد يقول نحن لن نصرف للفلسطينيين فلوس لأنهم رافضون للمفاوضات. يخرب بيتك، ايه انت رفضنا؟ כן, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום לך, ליכוד, חבר הכנסת יוסף ג'בארין, הרשימה המשותפת, שלום גם לך. מה אתה אומר על הסגנון? מה, סגנון שאולי משקף את מצבו של אבו מאזן כיום. לדעתי זה גם משקף תסכול ממצבה של הסוגיה הפלסטינית כיום, בצל ההצהרה של טראמפ, בצל העמדות הקיצוניות בישראל. זה מה שהיית מצפה לשמוע ממנהיג פלסטיני? אבל אגב, מצד שני, בסגנון הזה הייתה הרבה נחישות. ואגב, אני נכחתי אתמול שם, ואני ראיתי שיש... באמת? מה עשית שם? אנחנו הוזמנו כנציגי הציבור הערבי להיות נוכחים. כן, היו עשרות נוכח הציבור הערבי. אבל ידעת שאלה יהיו הדברים שהוא יאמר? מה, רוח הדברים פחות או יותר היו ידועים. זה משקף את תחושת הרחוב הפלסטיני, זה משקף את תחושת הציבור הפלסטיני. ואמרתי שלצד אולי התסכול ממצבה של הסוגיה הפלסטינית כיום, אפשר לראות הרבה גם נחישות. הרבה נחישות שאי אפשר לוותר על העקרונות שההנהגה הפלסטינית שמה לעצמה במסע ומתן, אבל גם אלה עקרונות שהקהילה הבינלאומית תומכת בהם. ולכן אני מתבלה על הדברים ששמענו כרגע ממנהיג מפלגת העבודה, כי מה שעשה אבו מאזן, הוא אמר במפורש, אנחנו דבקים במדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, דיבר על מזרח ירושלים כבירתה של המדינה הפלסטינית, ולפי מיטבי דעתי זה בדיוק גם המצע של פחות או יותר מפלגת העבודה. הוא אמר עוד כל מיני דברים, אבל אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת אוחנה, אתה יכול להבין לפחות את התסכול של אבו מאזן? יכול להיות היחסים הטובים של ראש הממשלה עם הנשיא טראמפ והעמדה הישראלית התקיפה לאורך זמן הצליחו יותר מדי עד כדי כך שהפלסטינים נואשו, אולי זו המטרה. מילא את התסכול אני אולי יכול להבין, בוודאי כשטוב לנו רע להם משום מה, אבל מה שאני לא יכול להבין זה איך יש עדיין מי שמכנה את האיש הזה פרטנר לשלום. הרי אלו הזדמנויות, לא בממשלה הזו אולי, אבל ממשלות אחרות שהציעו הצעות מפליגות, מרחיקות לכת, לקראת הרעיון המכונה בטעות פתרון שתי המדינות. קלינטון אמר שבזמנו, כן, הם הציעו... אבל אנחנו פה בשאלה אם הוא פרטנר או לא פרטנר, הוא המנהיג של העם הפלסטיני, מה אתה רוצה? אני, מה אני רוצה? אולי גם לדבר מה אתה מציע בתור מפלגה בשלטון. וזה לא יקרה, משום שבין הים לנהר, אנחנו נדאג שמדינת לאום אחת תהיה, והיא מדינתו של העם היהודי. עכשיו, מה עושים עם העם הנוסף שיש פה? מה שעושים עם יוסף ג'בארין? גם יוסף ג'בארין גר בתחומי מדינת ישראל. אתה מציע אזרחות לכל הפלסטינים? ממש לא בשלב זה, ממש לא בשלב זה. אבל בין המדינה האחת לשתי המדינות, אני דוגל במדינה וחצי. מה זה מדינה וחצי? זה מדינה שבה לכולם יש זכות הצבעה, אלה שחיים תחת הריבונות של מערכת השלטון הפלסטינית, מערכת החינוך של הרשות הפלסטינית, מערכת המשפט של הרשות הפלסטינית, מערכת המשטרה של הרשות הפלסטינית, בוחרים לפרלמנט הפלסטיני. ואלה שחיים תחת השלטון הישראלי, בוחרים לכנסת. מה הבעיה עם זה? אבל זו תהיה מדינה או לא תהיה מדינה? זה הנושא. לא תהיה מדינה. השאלה, האם מדינה אחת תהיה בין הים לנהר. האם אתה מכיר בזכותו של העם הפלסטיני למדינה עצמאית משלו? לא, לא בארץ ישראל. כפי שהפלסטינים היום... תראה, אין לי התנגדות. כפי שהפלסטינים היום מכירים בזכות של ישראל להתקיים בגבולות 67. אין לי התנגדות עקרונית להקמת מדינה פלסטינית, או אחת, או שתיים, או חמש, רק לא בארץ ישראל. אז כשאתה בעצם אומר אין פרטנר לשלום, אז כנראה שאתה לא יודע על איזה צד אתה מדבר. אני רוצה שנעשה... אין פרטנר לשלום, כי בדיוק אלה העמדות שמדינת ישראל מציגה היום בשביל אנשים. אני חוזרת אליכם. רגע, חברי כנסת, אוחנה, אתה יודע שלא יכול להיות שלום. לא, אני חוזרת אליכם, אני מאפשרת לך לענות. אני רוצה שנשמע את הדברים שאומר ממש עכשיו שר הביטחון אביגדור ליברמן בסיעת ישראל ביתנו. אנחנו פה עם חברי הכנסת יוסף ג'בארין ואמיר אוחנה באולפן, בהמשך לדברים כמובן של השר אביגדור ליברמן שהתייחס לנאום של אבו מאזן שעליו אנחנו מדברים. ליברמן אומר, אבו מאזן בורח, הוא לא רוצה לקבל הכרעה. כל מה ששמעתי עכשיו מהשר ליברמן זה סילוף של העובדות.
למה? אבו מאזן במבחן לדבר, התוצאה, אבו מאזן לא רוצה לקבל שום הכרעה? אני אסביר, מי שלא רוצה לקבל הכרעה זה הצד הישראלי. אבו מאזן אמר אתמול במפורש מה שהוא רוצה. ואני כאן מאתגר גם את השר, אבל גם את שותפי לשיחה אמיר אוחנה. הוא אמר שהוא רוצה מדינה פלסטינית בגבולות 67, אמר מזרח ירושלים כבירתה של מדינת ישראל, אמר שיש יוזמת שלום. אז למה הוא לא בא למסע ומתן? אמר שיש יוזמת שלום ערבית. הוא אמר זה במפורש, למה לא? כי בינתיים קובעים עובדות בשטח לרבות הרחבת ההתנחלויות. מה לבוא לעשות למסע ומתן כשמרחבים את ההתנחלויות? אבל מה הוא מרוויח מזה? אין שום התחייבות. בוא, נניח שהוא צודק, וממשלת ישראל ממשיכה לפתח את ההתנחלויות, וזה בא על חשבון הפלסטינים. מה הוא מרוויח מזה שהוא דוחה את המסע ומתן, הוא דוחה את הדיון? מה הוא חושב שיקרה בסוף? כי המסע ומתן שקורה כרגע הוא פשוט רק כדי לגזול עוד זמן ועוד זמן ולהכתיב עובדות בשטח. אבל מה האלטרנטיבה? אוקיי, נניח שהוא צודק. הוא אמר מה האלטרנטיבה. האלטרנטיבה גם, קודם כל, לנסות ולקבל תמיכה רחבה יותר בזירה הבינלאומית, והוא דיבר מפורש על התנגדות לכיבוש, והוא אמר זה במפורש גם התנגדות לא אלימה, סלמי, הוא השתמש במירה סלמי. הוא אמר במפורש שהוא נגד כל, העם הפלסטיני נגד כל פעולת טרור, העם הפלסטיני ככלל נגד טרור. מה זה התנגדות לא אלימה? אני רוצה להבין. תשמע, העם שנמצא תחת כיבוש 50 שנה. אני אומר לך שגם המשפט הבינלאומי נותן לעם הזה זכות להתנגד לכיבוש. אתה דיברת על מדינה, אבל לגיטימית. אתה דיברת על מדינה אחת, בכל פלסטין המנדטורית. אני אומר לך שזה גם כיבוש, גם דיכוי וגם אפרטהייד. אתה חושב שיש עם שלך, כרגילם של חבריך מדבר בשני קולות, התנהגות לא אלימה, אבל כן אלימה. חמישה, שישה מיליון פלסטינים. חבר הכנסת ג'בריין, הבטחת שתני לי להגיב, אני רוצה להגיב למה שהוא אמר. אני נותן לך, הוא מאפשרת וגם שואלת. שמכיוון שאני אינני מסכים להכיר במדינה פלסטינית ביהודה ושומרון, או ממערב לירדן, אני אינני פרטנר לשלום, אני אינני שוחר שלום, כפי שהוא אמר. ואני רוצה שהקהל יבין על מה מדובר. האומה הערבית הגדולה, שלה יש 21 מדינות לאום, אומרת לנו, אם רק תתנו לנו את כבשת הרש, את המקומות שבהם נוצרתם כעם, כן, יהודה, העם היהודי נוצר ביהודה, ושאומרים, תמסרו לנו אותם ואז יהיה שלום. למה? לפני 67 היה שלום? יוסף, לפני 67 היה שלום. יש עוד איזה יהודי עוד ישראלי אחד שמאמין לשקר הזה שלכם? העם הפלסטיני חי כאן. אתה רואה, העם הפלסטיני חי בערב הסעודית, או חי בליביה? אגב, מאיפה הגיע העם הפלסטיני? לא מערב. אני לא אפתיע אותך גם כשאני חוזר על מה שאמר אבו מאזן. לא רק שהעם הפלסטיני חי כאן מימי ימימה, הוא יישאר כאן. מהיבוסים. והאופציה היחידה שלך כמפלגת שלטון לחבוט על העם הזה הסדר, זה פשוט או טרנספר, או טרנספר, או בשם מלחמה. אין לך עוד הרבה אופציות. כי מה תעשה עם 6 מיליון פלסטינים? אני אומר לך, מה תעשה עם 6 מיליון פלסטינים? לדכא אותם, ירושלים תישאר שלמה ומאוחדת. אתה לא מתמודד עם מה שאמר. הערבים שאתה מדבר עליהם, לא יודע מאיפה הגעת למספר 6 מיליון, יישארו כאן, הם לא הולכים לשום מקום. הם לא הולכים לשום מקום ואנחנו לא הולכים לשום מקום. אבל כמו שאמרה ראש הממשלה הרביעית של ישראל, ואישה חכמה מאוד, כשהערבים יניחו את נשקם, לא תהיה עוד מלחמה. אבל אם הישראלים יניחו את נשקם, לא תהיה עוד ישראל. זאת התשובה לשאלה שלך. אז אני רוצה להגיד לך שהעם הפלסטיני, כשהוא מקבל מדינה בגבולות 67, לא יקבל. הוא מקבל, אני אומר לך, לא, כשהוא מקבל, כי עמדה פוליטית, זה יהיה שלום, סתם שאלה, אם יקבל. בהחלט. בהחלט יהיה שלום. כשיש לך יוזמת שלום ערבית. תגיד, אין חמאס בעולם? כשיש לך יוזמת שלום. לא, אנחנו לא רואים, מה חרת על דגלו חמאס? גבולות 67? יותר מ-50 מדינות ערביות, מוסלמות והרשות הפלסטינית, אומרים לישראל, הסדר שלום כולל. הארגון לשחרור פלסטין, אש"ף, לא חמאס, בסדר? הוקם מתי? ב-1964. ממי רצו לשחרר את פלסטין ב-1974? זה קשור, כי זה חושף את המטרות. הסדר מדיני עושה עכשיו. אוקיי, עכשיו בסדר, 2018. בכל הפגנה פרו-פלסטינית אנחנו נשמע את אותה סיסמה. From the river to the sea, Palestine will be free. אתה עדיין לא ענית על השאלה. הנה יוסף, תענה אתה. מהים ועד הנהר פלסטין תשוחרר. אז למי אתה בוחר את הלוקשים האלה? מי מאמין שאילו ישראל תסוג לגבולות 67? יש שלום. אף אחד לא מאמין. גם אתה לא מאמין. בהסדר בינלאומי בחסות מועצת הביטחון, בתמיכת כל מדינות העולם, אפשר בהחלט לקיים שלום שמבוסס על שתי מדינות. עכשיו אני רוצה לשאול. כמו שב-93 עם הסכמי אוסלו, עם המעורבות של כל העולם והנורווגים, היה שלום. אבל זה נתניהו שעצר את הסכמי. מה קיבלנו? אוטובוסים מתפוצצים, בתי קפה מתפוצצים. חבר הכנסת ג'בארין, הזמן משחק לטובתם של הפלסטינים? אני חושב שבטווח הארוך הצדק יגבר.
ואני חושב שהדרישות, לזה אנחנו מסכימים. אבל לא יהיה להם איפה להקים את המדינה שלהם, אולי. למה? כי אתה יודע, יש דינמיקה בשטח. אז מה את מציעה? שהם יסכימו... אני לא, אני שואלת אותך. מה הליכוד מציע? שהפלסטינים יסכימו להרחבת ההתנחלויות? אני שואלת אותך. יסכימו לדיכוי הנמשך? אם הזמן משחק לטובת הפלסטינים, ואם הזמן לא משחק לטובתם, אז מה הם מתכוונים לעשות? תשמע, כרגע בהנהגת טראמפ, אולי הזמן לדווח הקצר לא כל כך יעזור, למרות שאני עדיין דבק בעמדה גם של האיחוד האירופי, גם של מועצת הביטחון, אגב, שתומכת בעמדה הפלסטינית, אבל גם רוב העולם, זה 128 מדינות בעולם אמרו כן למדינה הפלסטינית בגבולות 67. ואני אומר לך, מה אבו מאזן רוצה חוץ יותר מהתמיכה הבינלאומית הזו? הציעו לכם כבר, הציעו לכם 100% מעזה. אנחנו צריכים להיפרד. הציעו לכם 97% מיהודה ושומרון. אבו מאזן אמר אתמול לא הציעו. היו השני ראשי ממשלה, אהוד ברק, שהיום מתיימר, לא יודע מה להיות. אני אומר לך שהם לא הציעו. שהציעו לחלק את ירושלים, ולא לחצתם יד. למה? אני אומר לך שהם לא הציעו. למה? חבר הכנסת ג'בארין, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, ואז אנחנו ניפרד. נתניהו, שאנחנו נתעצם ונתחזק ונתחזק ונתעצם וכל הזמן נהיה נכונים למלחמה? קודם כל אנחנו נתעצם ונתחזק כי אנחנו צריכים, כי אנחנו גרים בשכונה קשה שיש לנו בה הרבה אויבים. אבל אני רוצה לסיים דווקא בנימה אופטימית, כי יש בין חבר הכנסת ג'בארין לביני הסכמה על דבר אחד. בסופו של דבר, הצדק ינצח. תודה רבה, חבר הכנסת אוחנה. אבל הצדק הבסיסי זה להקים מדינה פלסטינית והגדרה עצמית לפלסטינית, כפי שהיהודים כיום זוכים במדינת ישראל. חבר הכנסת אוחנה, תודה רבה. שאלה אחרונה אליך, אני רוצה לשאול, אבו מאזן אמר שייתכן מאוד שזו הפעם האחרונה שהוא יופיע בפורום הזה, למה הוא התכוון? הוא מתכוון שהוא מתבגר, הוא יותר מ-80, והוא לא בטוח מתי תהיה המועצה המרכזית הבאה של אשה, ולכן לא בטוח אם הוא יהיה נוכח. אני חושב שזה עניין של אולי בעיקר גיל, לא לגבי מצב הבריאותי. הוא דיבר אתמול כמעט שעתיים וחצי, זה דווקא אומר דברים חיובים על מצבו הבריאותי, אבל אתמול לדעתי הוא רצה לקבוע עובדות ברורות, שכל מנהיג שיבוא אחריו ידבק במוסכמות הפלסטיניות הללו של גבולות 67 ומזרח ירושלים כבירה פלסטינית. מי לדעתך יבוא אחריו? האמת היא שלא ברור, אבל אני מניח שיהיו בחירות דמוקרטיות. כן, יהיו בחירות דמוקרטיות. כן, בהחלט, כמו בכל עם אחר. אני מניח שגם העם הפלסטיני יבחר במנהיג שימשיך את הדרך. חבר הכנסת יוסף ג'בארין, תודה רבה.